ניקולס היה ידוע בזמר משכמו ממעלה, וקול מרגש, מלטף, אבל הזכות שהייתה לו, שהוא נמצא בעולם האמת, זה שמסופר על אליהו הנביא שהלך בשוק, והיה איתו רבי ברוקה, ורבי ברוקה שואל אותו, מי מהשוק, מי מהאנשים, בני חיי העולם הבא? אז הוא אומר לו, אתה רואה את השני האנשים האלו הפשוטים? הם בני חיי העולם הבא. אז הוא לא הבין מה כל כך היה מיוחד בהם. אנשים כביכול נראים פשוטים, אין להם איזה חזות מיוחדת. הוא פשוט ניגש אליהם ושאל אותם, מה הזכות שלכם שאתם בני חיי העולם הבא? אז הם אמרו לו שאנחנו רואים בן אדם עצוב, או איזה מצוברח, אנחנו פשוט שרים לו ורוקדים לו. אין לי ספק שניקולס, ששמו הוא אמנון בן לאה, שיזכה לעולם הבא ויעלה מעלה מעלה בעולם האמת, שנזכה לראות אותו בקרוב בתחיית המתים, וישיר כאן לכל הקהל שאנחנו באים לכבודו. לא פלא שיצא לו בן כזה צדיק שקוראים לו ערן קרני, שמגיע לו באמת מחיאות כפיים על הערב המיוחד והנפלא הזה. תודה לכולם, שתענו לי, כולם יענו אמן, בעזרת השם, השנה, ערן בן שולמית יזכה לבנות בית נאמן בישראל. Irtam
פניו טייסו כבקריסה, הרי כנסו בגדר הגיסה. אירתם תמם פייסו כבקריסה, מסובה זה לא אוריה לחולישום, אז דקסלה סלג יאללה כישום, מסובה זה לא אוריה לחולישום, זה כסת הכילה נגע פיסום. פרה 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 נפילה פילה פילה סגה פה כמגפס נתניה נסרגמה. Saga pokemaga pas natan gane sanagmas saga pokemaga pas natan gane sanagmas ככה מביאים שמחה. אשריך. איזה אלוף.